יש פה תחרות למידה בינינו לבין האויבים שלנו. כל הזמן עובד בלראות, אתה נמצא תמיד צעד אחד לפני ולא מופתע. בסוף שבוע הזה קרה משהו שחיזבאללה התריעו לגביו, ובתוצאה הסופית, כפי שאני מכיר אותה, לא קרה כלום. אבל הם מסמנים את המטרה, האסדת קריש. כל פעולה של כוח מיוחד למעצר מבוקשים בשטחים מלווה בידיכם בשמיים? אנחנו נמצאים שם הרבה, כשצריך אותנו אנחנו שם. ולהבטח את הכוחות בכניסה, לסרוק להם קדימה, לראות שאף אחד לא עורב להם. נותנים לכוח מה שהוא צריך. השובל הוא מטוס שמיוצר על ידי תעשייה אווירית, מוטת כנף של 16 מטר, משקל גוף שלו מעל ל-1,000 קילו. הרעש בלתי פוסק, הזמזום לא עוצר לרגע. זה באמת מתאר הטיסה הכי מפריע שהם יכלו לייצר. שמה זה, אימונים לים? אימוני הקפות. אימוני הקפות. כי זה נשאר מעליך, מעל הראש שלך. כשבאנו השבוע לטייסת 200, טייסת המלטים הראשונה של חיל האוויר, אפשר היה להבין מהר מאוד למה הפלסטינים בעזה מכנים אותם אל זננה, על שום אותו זמזום שהוא פס הקול של עזה, פס הקול של לבנון, פס הקול של המלטים המטוסים ללא טייס, או כטב"מים, כלי טייס בלתי מאוישים. מערך הקטמן מבצע יותר שעות טיסה מאשר המערכים המאוישים. זה חלק מהמאפיינים של הפלטפורמה. היא פלטפורמה שממריאה ושואה הרבה מאוד שעות, למעלה מ-20 שעות באוויר בכל גיחה. וזה שונה מהמערכים המאוישים שלרוב עולים לגיחות של בין שעה ל-3-4 שעות. מה שאפשר לראות כאן זה את המקם שנמצא מתחת לגוף. זה המקם שאנחנו משתמשים בו למשימת הסיור הימי. הוא מאפשר לנו... זה. כן, הוא מאפשר לנו לגלות מטרות בים במרחק מאוד מאוד גדול. סיכול דרמטי בלב הים, חיל האוויר וחיל הים ירתו 3 מלטים של חיזבאללה, שככל הנראה היו בדרכם לאסדת הגז קריש. השבוע בחדשות דיברנו הרבה יותר מדי על מלטים, אלא שזה היה יותר על מלטים של הצד השני. אנחנו נלתזם אמם השעב הלובנני, אנה אל-מוקאוומה קאדירה. عسكريا وماديا لمنع العدو من استخراج النفط والغاز من حقل كاريش المتنازع عليه. החיזבאללה שיגר בימים האחרונים בשתי פעמים שונות 4 מלטים איראנים מתוך צבא המלטים שברשותו לעבר האסדה קריש שבלב הים התיכון. שדה הגז האסטרטגי הממוקם כ-90 קילומטרים מערבית לחופי ישראל. אני מניח שמה שהביא את הצד השני להתקדם למלטים פעם כדי שיהיה לך רכיב כלשהו שיכול להטיס מטוס, היית צריך להיות מחובר לתעשייה ביטחונית משמעותית. היום אפשר לקנות כמה רכיבים באי-ביי ולשלוח, וכל אחד יכול לייצר לעצמו משהו שטס. צהל היה ערוך מראש, בעקבות מידעים מודיעיניים, 3 המלטים הופלו בידי מטוס F-16 של חיל האוויר, ובידי ספינת טילים, האחי אילת של חיל הים, בהירות מבצעי ראשון אי פעם, בטיל הברק 1. והנה באמת קרה מה שחשבו שיקרה. זאת אומרת, אסדת קריש, 3 מלטים של החיזבאללה לעברה. יש פה אלמנט תודעתי שחיזבאללה מנסים להעביר. אבל בתוצאה הסופית חיינו המשיכו כשגרה, האסדה לא נפגעה, וזה חלק מהמורכבויות שעוטפות אותנו. ועכשיו שאסדת קריש הוצבה 90 קילומטר מגבול ישראל. אין רגע שבו אין אמצעי באוויר, וגם בימים... במשימת הגנת אסדות? כן. אם פעם, למשל, באינטיפאדה השנייה, במבצע חומת מגן, רק היחידות הכי מיוחדות, הכי מובחרות, היו מקבלות את העיניים בשמיים, את המלט של חיל האוויר שמלווה את הפעילות שלהן, היום קשה לדבר על פעולה בלעדיהם גם בשטחים. יומיים לאחר הפיגוע בדיזינגוף נכנסו הבוקר באור יום כוחות צהל למחנה הפליטים ג'נין. צהל המשיך גם הלילה בפעילות ברחבי השומרון, וכוחות הביטחון שוב
נכנסו לג'נין וביצעו מעצרים. שבור את הגלים המתנפצים של הפיגועים על העורף הישראלי. ההנחיה היא ברורה, לפגוע במחבלים בכל מקום שהם נמצאים, עם כל סוגי האמל"ח. אנחנו באמצע גל פיגועים, אני מגיע למילואים. אנחנו תוך כדי התדריך מבינים שהרבה מודיעין אין לנו במשימה הזאת, ואנחנו צריכים להיכנס לקרון ולעבוד עם מה שיש. כאשר הוכרז מבצע שובר הגלים, התגייסה גם יחידת המלטים, טייסת 200, למשימה הצהלית. מבינים שבכפר יש חוליית מפגעים שאמורה להוציא פיגוע עוד היום, ומסתובבת בכפר. התחלנו לסרוק, לנסות להבין איך חוליה כזאת יכולה להיראות, איך היא צריכה להתנהג. ה-13 באפריל, ערב ליל הסדר, חוליית מחבלים חמושה עומדת לצאת מהכפר הפלסטיני סילואד ליד רמאללה לפיגוע בישראל. בשלב מסוים אנחנו מצליחים לחבר את המודיעין שאנחנו מקבלים מהיחידה אל הדברים שאנחנו רואים בעיניים בשטח. בשלב הזה אנחנו מבינים שאנחנו מסתכלים על רכב שבתוכו בוודאות נמצאת חוליית המפגעים. מגיעים ביחד עם החוליה תוך כדי ליווי שלה ומעקב. איזשהו בית, ובשלב הזה כשהחוליה נכנסת לבית אנחנו מתחילים להתניע את מבצע המעצר. מה שמיוחד ומאפיין את העבודה בתור מפעיל בקרון היא העובדה שאני יכול בקור רוח מרחוק להכווין את הכוחות ולעזור להם גם לבצע את המשימה בהצלחה וגם לצאת מהכפר בצורה בטוחה. עזה, לבנון, שטחים ומקומות הרבה הרבה יותר רחוקים ואקזוטיים בכל רחבי המזרח התיכון. השובל יכול להגיע לאיראן וחזרה? השובל הוא כלי גמיש ומסתגל. המיקוד שלנו הוא בעיקר בזירות הקרובות אל מול האיומים הקרובים. וכל מה שקשור לזירות שהן רחוקות יותר, זה מה שאני לא יכול, אני לא יכול להתייחס לו. ערב ה-30 באפריל, יום לפני סוף הרמדאן, ערב לפני כן. אמצע הלילה, פיגוע באריאל, שבו נרצח מאבטח אחרי וידוא הריגה. בליל שבת, בסביבות 11 בלילה, שני מחבלים חמושים מגיעים לכניסה לאריאל. הם רוצחים מאבטח ישראלי ששמר בעמדה. מגיעים לטייסת, עושים תדריך, נכנסים שני הצוותים לקרונות, מקבלים מקל מהצוותים שהיו לפנינו, מתייצבים בעצם על שני הבתים של שני המחבלים. אחרי כמה זמן מבינים בעצם שככל הנראה הם חזרו אחר הפיגוע הביתה. מטוס ראשון מסייע למעצר של המבוקש הראשון. מטוס שני, אנחנו מחזיקים את הבית של המבוקש השני. תוך כדי המעצר של המבוקש הראשון, המעצר שלנו צפוי להתרחש עוד כמה דקות. יוצא אב המשפחה מהבית ונוסע לאחד השכנים ככל הנראה להביא תמרים לשבירת הצום של הרמדאן. שתי דקות לאחר מכן, ככל הנראה אב מקבל את ההודעה, חוזר, אנחנו מלווים אותו הביתה ובעצם מחבירים את הכוחות אליו. מה שבסופו של דבר אפשר לכוחות להבין שזה אב המשפחה ולבצע את המעצר גם בצורה שקטה ולגרום לשיתוף פעולה מצד בני המשפחה. עבר מאוד קיצוני בין זה שאנחנו עבור ככה בפלמחים, במרכז הארץ, ואתה נכנס פה לקרון וכמו שאמרת לי מקודם, אתה נכנס ללבנון. אתה נמצא בלבנון, אתה מרגיש לבנון, אתה רואה לבנון, אתה רואה את השטח, אתה רואה את הירוק, אתה רואה את הטופוגרפיה, אתה רואה את המרחב האווירי. אבל בסוף הוא מסתכן בליפול, ואתה פה בפלמחים. שזה חלק מהיופי. כבר היום, על פי הערכות בחיל האוויר, 75% משעות הטיסה הן של מטוסים בלתי מאוישים, אבל גם בטייסת 200 מודים, זה עדיין מוקדם מדי, בכמה עשרות שנים, לדבר על חילות אוויר או על חיל האוויר הישראלי ללא מטוסים מאוישים לגמרי. שילוב בין כתמם על כלל סוגיו, שמבוסס על טכנולוגיות שונות, מתעשיות שונות, עם מטוסים שהם מאוישים, שמבוסס על טכנולוגיות אחרות שלומדים לעבוד כמה שיותר טוב ביחד. אני חושב שזה בסוף ייתן את המענה. האתגר של מפעילי המלטים הוא מעברים מהירים. הם לובשים את סרבלי הטייסים, בין היתר כדי להזכיר להם שלמרות שהם בקרון הממוזג בפלמחים, הם אנשי צוות אוויר לכל דבר ועניין, למרות שאינם מסכנים את חייהם. המתח המבצעי הוא כמו בכל משימה מבצעית שקורית. אתה מרגיש לגמרי בשטח, אתה לא מרגיש מנותק מהכוחות בשום שלב. קיים מתח, קיימת גם תחושת סיפוק מהצלחה, תחושת החמצה מכישלון.
לגמרי, כמו בכל משימה מבצעית. על פי פרסומים זרים, המל"טים של חיל האוויר הישראלי לא משמשים רק לצילום ולמקם, אלא גם מבצעים משימות של תקיפה, של סיכולים מהאוויר. אנחנו כגישה מקפידים שהמטוסים שלנו יהיו תמיד רלוונטיים לכל מה ש... לכל בעיה ולכל מורכבות שעולה. כך אנחנו עושים כבר למעלה מ-50 שנה. וכאן אני אעצור. בנוסף למל"טים הרשמיים, אלה שנמצאים בחיל האוויר הישראלי, על פי פרסומים זרים, המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים ביצע בחודשים האחרונים תקיפת מל"טים מתאבדים, מל"טים שהתפוצצו על מחסן מל"טים של האיראנים בקרמנשאה, בתקיפה שיוחסה למוסד שבה הושמדו על פי פרסומים זרים מאות מל"טים של האיראנים, זאת בתגובה לניסיון של האיראנים לשלוח מל"טים לפיגוע בישראל. במה המל"טים שלנו טובים יותר מהמל"טים של הצד השני? שהצד השני ייקח לו הרבה מאוד זמן בכלל להבין את השפה. אז היתרון שלנו הוא קודם כל בניסיון שיש לנו ובדי-אן-איי. הדבר השני שנותן לנו יתרון בעיניי הוא החיבור בינינו לבין התעשייה הביטחונית הישראלית, וכמו ש... כמו שאני רואה את זה, הקצב של סגירת המעגלים בין הבעיה לטכנולוגיה לבין השימוש בה, הוא נותן לנו יתרון מאוד משמעותי על פני האויבים שלנו. רק בשנה שעברה, שנת 2021, טייסת 200 קיבלה את צל"ש הרמטכ"ל על תרומתה למב"ם, המערכה שבין המלחמות. על פי פרסומים זרים, רצף הפיצוצים והחיסולים המסתוריים ברחבי המזרח התיכון, שאליו יצאו צה"ל והמוסד כנגד האיראנים, הסורים, החמאס והחיזבאללה. בשנה שעברה הטייסת קיבלה את אות הרמטכ"ל על תרומה מבצעית ייחודית במערכה שבין המלחמות. המב"ם. המב"ם, מה שנקרא. זה פרס אורות שסיכם הרבה מאוד פעילויות שעשינו בימים ובלילות, סדיר ומילואים, ואנחנו... יש... הוא מורכב להרבה מאוד סיפורים שאת מרביתם אי אפשר לספר, אבל אנחנו מאוד מאוד גאים בזה. אני מניח שבאירוע 100 לטייסת, הרי השנה ציינו את ה-50, אני מניח שבאירוע 100 שנה נוכל לספר את מרביתם, אירועים שהם... מרביתם מסמרי שיער ו... ומרתקים. משהו שאתה כן יכול להגיד על התרומה שלכם למב"ם? מה אתם עושים שם בגדול? אנחנו דואגים שבמלחמה הבאה אנחנו נפגוש פחות איומים. אנחנו נלחמים כבר עכשיו את המלחמה הבאה.